שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא הביסל ספוטקלין היידרוסטים פט פרו 3700N, שם ארוך. מדובר במכונה לניקוי ספות וריפודים, אריגים ושטיחים, וילונות, אריחים וגם ריפודי רכב, הכוללת שאיבה ושטיפה, ויש גם אופציה לשימוש אפילו בקיטור, שזה יתרון משמעותי. אז רגע לפני שמתחילים, בואו נעבור על הנתונים. הביסל היידרוסטים היא מכונת ניקוי חוטית, כלומר כזו שמחוברת לחשמל. אורך הכבל החשמלי הוא 4.5 מטרים, וניתן ללפף אותו על החלק האחורי של המכונה. נפח מיכל המים הנקיים הוא 1.9 ליטרים, נפח מיכל המים המלוכלכים הוא 1.5 ליטרים, ואורך הצינור הוא 1.5 מטרים. הספק המנוע של המכונה הוא 1000 ואט, עוצמת הרעש היא 73 דציבלים, עוצמה די סבירה למכונה מסוג זה. בתוך האריזה תמצאו חוברת הוראות הפעלה, אביזר ברוחב 12 סנטימטרים לניקוי כתמים באזור גדול של ספות או שטיחים, בקבוק חומר ניקוי קטן בנפח 236 מיליליטר, זו רק דוגמית חברים, אתם מקבלים 2 בקבוקים מתנה בדיל שלנו, אביזר ברוחב 7 סנטימטרים לניקוי כתמים באזור קטן של ספות או שטיחים, עוד אביזר ניקוי יותר קטן לכל המשטחים, 4 גלגלים המתחברים למכונה בתחתית לשינוע קל ונוח, וכמובן מכונת הניקוי שלנו, הביסל ספוטקלין היידרוסטים פרו 3700N, עליה כבר מחובר מחבר שקוף המשמש לניקוי עצמי של המכונה. כל התפעול של הביסל היידרוסטים מתבצע מבורר המצבים הממוקם בחלק העליון של המכונה, ודרכו ניתן לבחור 3 מצבי עבודה שונים. ניקוי עם מים וקיטור יחד, ניקוי עם קיטור בלבד, או ניקוי עם מים בלבד. המצב הרביעי הוא כמובן כיבוי או הדלקה. כשבוחרים קיטור יש להמתין כ-30 שניות עד שהנורית הצהובה נדלקת, ואז אפשר להתחיל לנקות. בקטע שלפניכם ניקיתי את השטיח שאצלי בסלון. מילאתי את מיכל המים עד הקו המסומן, ולאחר מכן שמתי את נוזל השטיפה. החזרתי את מיכל המים למקום, כיוונתי את הכפתור למצב שטיפה של מים עם קיטור, המתנתי כ-30 שניות והתחלתי לנקות. פעולת הניקוי מתבצעת ב3 שלבים פשוטים. קודם כל מרססים את האזור אותו אנחנו רוצים לנקות, לאחר מכן משפשפים עם המברשת את הכתם שאותו רוצים להסיר, ובסיום שואבים פנימה את כל הלכלוך. שימו לב לא ללחוץ כל הזמן ובאופן קבוע על כפתור הוצאת המים, אחרת אתם סתם מרטיבים בלי סיבה את האזור אותו אתם מנקים. בסיום הניקיון ואחרי שעברתי על כל השטיח, לא האמנתי לכמות הלכלוך שיצא ממנו, וכמו שאתם רואים מדובר בכמות רצינית ביותר. מניסיון אישי שלי במוצרים מסוג זה, התחזוקה והריקון של המיכלים לא פחות חשוב מעבודת הניקיון של המכונה. וכאן, כמו שאתם רואים, ניתן לראות שהביסל ממש הרשים בנוחות ובקלות שבה ניתן לרוקן את מיכל הפסולת, לשטוף אותו ולהחזירו למקום. במידה ורוצים, ניתן גם לעשות שטיפה עצמית לצינור על ידי חיבור הקליפס השקוף אל ראש הצינור. בסיום העבודה ואחרי שסיימנו לנקות, פשוט מגלגלים את כבל החשמל ואת הצינור ומניחים בארון עד הפעם הבאה. וגם כאן תשמחו לדעת שמשקל המכונה די נוח, 5.9 קילוגרמים בלבד, והגלגלים בתחתית מאוד עוזרים לשינוע והזזה שלה ממקום למקום בזמן הניקיון.
רבים מכם שאלו אותי מה ההבדל בין הביסל היידרוסטים לבין היורונט B200, שגם היא מכונת שטיפה עם קיטור שעשיתי לה סקירה כאן בערוץ בשנה האחרונה. אני אנסה לענות על ההבדלים שאני יודע ומכיר, כי לא כל הנתונים מפורסמים על ידי היצרנים וטיפה קשה להשוות, אז אשתדל להציג לכם את כל מה שמצאתי ושמפורסם ברשת. ונתחיל מהמנוע. לביסל יש מנוע של 1000 ואט, שזו עוצמה מאוד חזקה. לגבי היורונט B200 לא מצאתי מידע זמין ברשת. לגבי עוצמת יניקה, 12,000 פסקל היורונט, אבל מניסיון אישי שלי ולפי רגש, בביסל הרגשתי עוצמה חזקה יותר של שאיבה, למרות שגם כאן לא מצאתי מידע זמין ברשת. אורך כבל החשמל 4.5 מטרים לביסל, לעומת 4.25 מטרים ליורונט B200. אורך הצינור די זהה בשניהם, 1.5 מטרים לכל אחד. מיכלי מים, ביורונט הוא מחולק ועדיין 1.7 ליטרים לעומת ביסל עם 1.9 ליטרים. מיכלי פסולת, נפח זה, 1.5 ליטרים בשניהם. עוצמת הרעש, הביסל שקט יותר, 73 דציבלים לעומת 75 דציבלים. שיטת קיפול של הכבל, ביורונט הכבל נכנס אוטומטית פנימה, בביסל צריכים לגלגל. פונקציה של קיטור, לשני המכונות יש אופציה להשתמש בקיטור. ניקוי עצמי, כנ"ל, אפשרי בשניהם. אופן התפעול, ביורונט יש מסך מגע לעומת מתג מכני רגיל שעובד בשיטה הוותיקה והטובה בביסל היידרוסטים. מה עדיף ומה יחזיק מעמד יותר זמן? את זה אני משאיר לכם. לגבי האביזרים שמגיעים כתוספת, לביסל היידרוסטים יש יותר ראשים מתחלפים לניקוי, והם גם רחבים יותר, צפיפות השיער טובה יותר, והניקיון שלהם קל יותר כי הם מתפרקים לגמרי מהצינור ומאפשרים ניקוי קל תחת זרם מים בכיור. ביורונט B200 יש רק ראש אחד עם שיער לניקוי, הוא פחות רחב מהביסל וצפיפות השיער שלו גם פחות צפופה. הראש לא מתפרק מהצינור בשלמותו. במקום ראשים נוספים לניקיון, ביורונט B200 אפשר לקבל בדילים מסוימים גם אביזר של מגהץ קיטור כתוספת למכונה. לסיכום ועל פי חוות הדעת האישית שלי בלבד, ביסל למותג על וזו לא מכונת הניקוי הראשונה שהם מוציאים לשוק. כל התפעול של המכונה מרגיש חזק ומסיבי, השאיבה חזקה, המיכלים גדולים, ויש הרבה אביזרים לסוגי ניקוי שונים. ביסל באו ושמו כאן על השולחן מכונה עמידה וחזקה אשר באה לעשות את מה שהיא מיועדת לעשות, והכי טוב שאפשר, כלומר לנקות. וזו המטרה של מי שרוכש בסופו של דבר מוצר שכזה. אחרי עבודה וניקיון עם המכונה הזו של ביסל היידרוסטים, אני יכול לומר לכם שמדובר במוצר שעושה את העבודה בצורה מעולה, וגם מרגיש מעולה. המכונה בנויה היטב, הכבל החשמלי ארוך מספיק, הצינור נוח לשימוש וגם הוא מאוד ארוך, וסיבי השיער שבאביזרים השונים עושים את העבודה נהדר, ועוזרים לקרצף טוב ולעומק את המשטח אותו אתם מנקים. גם הנפח של המיכלים נהדר לדעתי, וכל המילוי והריקון וגם ההחזרה שלהם למקום היו מאוד קלים ופשוטים. אם צריך לציין שתי חסרונות עיקריים במכונה של הביסל היידרוסטים, אז הדבר הראשון הוא שאין התראות מהמכונה. כשמיכל המים הגיע למקסימום לקח לי מספר שניות להבין מה קרה, ומי שלא ממש מכיר את התחום הזה של המכונות ניקיון, כנראה ימשיך לנקות בלי להבין למה כל המים נשארים על המשטח ולא נשאבים פנימה. אם הייתה התראה קטנה שמעדכנת את המשתמש שהמיכל מלא, זה היה מוסיף המון לדעתי, אז שימו לב למיכל הפסולת מדי פעם כשאתם מנקים. החיסרון השני הוא הכבל החשמלי, ואני עדיין לא סגור אם זה חיסרון או מניעה של בעיות בעתיד. ואני אסביר. כמו שראיתם, צריכים ללפף את כבל החשמל בסיום, ואני לא מבין למה ב-2023 עדיין צריכים ללפף כבל, במקום שיהיה מנגנון שמחזיר את הכבל פנימה אוטומטית אל תוך גוף המכונה. מצד שני, כנראה שגלגול רגיל בשיטה הוותיקה והטובה עדיף מקפיץ שעלול עם הזמן להתקלקל, אז אני לא ממש סגור מה עדיף יותר בקטע הזה. אבל בסיכום, ולמרות שתי החסרונות שציינתי, לדעתי מדובר במכונה מעולה שעושה את העבודה בצורה מצוינת.
אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי על מכונת הניקוי החדשה של ביסל, ביסל ספוטקלין היידרוסטים פט פרו 3700N, שנשלחה אליי לסקירה על ידי היבואן הרשמי המילטון. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה לכם שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי. זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כמו תמיד כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם. יאללה ביי. What?